חברים, מה שלומכם? אגרולים, פסטלים, מי לא אוהב את הדברים האלה, את המאכלים האלה שממולאים בירקות, בתפוח אדמה, בבשר, כולנו אוהבים את זה, נכון? מכירים את זה שאתם הולכים לסופר, רוצים לקנות את בצק אפילו, ואז אתם מביאים את זה הביתה, מפשירים, וכשאתם שמים את המילוי ורוצים לקפל, הבצק מתחרבש לגמרי. אז תרשו לי להראות לכם היום מתכון מה זה קל להכנת בצק פילו, שאתם ברגע שתשתמשו בזה לא תרצו יותר לקנות בסופר בצק פילו. זה ממש ממש קל. כל מה שאנחנו צריכים זה 3 כוסות קמח מנופה, כוסות של שתייה, חד פעמי שתייה חמה, מלח ככפית, מערבבים ומוזגים מים. אנחנו רוצים להגיע למרקם של קרפ, לא דליל מדי ולא סמיך מדי. לכן אנחנו מוזגים את המים בהדרגה. כרגע שמתי חצי כוס ואני מערבב. אז המרקם, כמו שציינתי לכם, צריך להיות מרקם של בלילה של קרפ. לא דליל מדי, לא סמיך מדי, זה המרקם. אוקיי, אני מקווה שזה מצליח לעבור לכם, זה המרקם. ובשלב הזה, כשאני רואה שאין גושים בכלל, אני מוסיף את השמן. מעט שמן, 2 כפות. ומערבב. וככה אמורה לצאת לי הבלילה, חלקה מאוד, ללא גושים, לא דלילה ולא סמיכה. בדיוק כמו הדלילה של הקרפים שאנחנו מכינים. מה שאני עושה עכשיו זה שאני חותך נייר אפייה לקוביות, על מנת להניח את הקרפים ברגע שהם יהיו מוכנים, ובערך שטח פחות או יותר המחבת. אני משתמש בערך ב3 ניירות אפייה. אני מחמם עכשיו מחבת אישית קטנה. אתם יכולים להשתמש במחבת גדולה יותר, אבל אני מחמם אותה כרגע כדקה, כי אני צריך שהמחבת תהיה חמה מאוד כשאני אבריש את הבלילה בתוך המחבת. מה שצריך זה מברשת, זה ניירות אפייה שחתכתי לקוביות קטנות, ואני לקחתי מהתערובת, שמתי בצד מעט מהתערובת, על מנת שישמש כדבק כאשר אני אקפל את הבצק לצורת אגרול. אוקיי, אז אני טובל את המברשת בתוך הבלילה, ואני מבריש את פני המחבת. הפעולה צריכה להיות מהירה. חשוב לציין להשתמש במחבת נון-סטיק. אוקיי, זה מאוד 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 חשוב. אתם לא רוצים שהבלילה לא תצא לכם מהמחבת. שימו לב שאני מבריש בשכבה דקה מאוד. ככה זה צריך להיות. אנחנו נחכה עכשיו 40 שניות עד דקה, עד שיווצרו בועות שאומרות לנו שהבלילה חמה ואפשר להוציא אותה. לאחר כ-40 שניות, שימו לב שהבלילה כבר משתחררת. שימו לב, היא יבשה. מה שאנחנו עושים, אנחנו מסירים את זה בעזרת סכין שהשתמשנו, אנחנו מסירים לאט לאט הבלילה חמה ומניחים אותה על הצלחת, כאשר מתחת שמנו נייר אפייה. אנחנו מתחילים עם הקרפ השני ומברישים את פני המחבת. שימו לב שהקרפ שיצא לנו הוא דק מאוד, כמו תחרה. הוא דק מאוד מאוד. שמנו אותו על נייר אפייה שחתכנו מראש, על צלחת. שמנו נייר אפייה על הקרפ הראשון, ועכשיו אנחנו מוציאים בזהירות עם סכין. שימו לב באיזה קלות זה יוצא מהמחבת, זה חם מאוד, ומניחים. עושים ככה את כל שאר הבלילה, אחד אחרי השני, ערימה של קרפים, שאותם אנחנו נמלא בירקות. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נכין את המילוי
לאגרולים. במעט שמן אנחנו נתחיל לטגן את המוצרים הבאים. יש לנו כאן 3 גזרים חתוכים לקוביות קטנות, 2 גמבות אדומות חתוכות לקוביות קטנות, גמבה ירוקה אחת כהה חתוכה לקוביות קטנות, 2 פלפלים חריפים ירוקים קצוצים לקוביות קטנות, 2 בצלים קצוצים לקוביות קטנות, פלח קטן של כרוב, כלומר לקחת כרוב לבן רגיל ולחתוך פלח ממנו, ואת הפלח לקצוץ לחתיכות קטנות כמו כאן, חבילה אחת של נבטים, רוטב וסויה 2 כפות, תבלינים, יש לנו פה מעט, חצי כף קורקום, חצי כף פפריקה אדומה, כף מלח, כפית אחת של כמון. ואנחנו מתחילים בטיגון בשום, מתחילים עם השום הקצוץ, 4 שיני שום קצוצות. שמנו את זה לתוך שמן לוהט, אנחנו עוברים לבצל. אנחנו מתגנים את הבצל משהו כמו 3-4 דקות, זה הכל. עכשיו מוסיפים את הגזר ומערבבים. מערבבים כך עוד מספר דקות. 5 דקות לאחר ששמנו את הגזר וערבבנו כל הזמן הזה, אנחנו מוסיפים את הפלפלים. את הגמבה אדומה, שמתי עכשיו, מערבב, והגמבה הירוקה. אני מוסיף עכשיו את הפלפל הירוק החריף. יש לי פה פלפל אחד קצוץ דק, ואם אתם אוהבים את זה חריף יותר, אתם יכולים להוסיף פלפל נוסף, זה בסדר גמור. מערבבים עוד כ3 דקות. אני מוסיף עכשיו את הכרוב הקצוץ. כפי שציינתי, זה חייב להיות פלח קטנטן מתוך הכרוב, ואת הנבטים. חבילה שלמה של נבטים. ומערבבים הכל ביחד. אני מוסיף את התבלינים, את הכמון, קורקום, פפריקה אדומה ומעט מאוד מלח. אני מוסיף את רוטב הסויה, כ3 כפות רוטב סויה. מערבבים היטב, תואמים, מחכים 3 דקות, מקבים ומצננים. חשוב מאוד לצנן, כי לא משתמשים במילוי כשהוא חם, אז לקרר אותו, וברגע שהוא קר, להשתמש בו כמילוי לאגרולים. עכשיו אני לוקח את המילוי ואני מסנן אותו מנוזלים. חשוב מאוד. אנחנו לוקחים עכשיו מהמילוי שהכנו כמובן, שהספיק להתקרר, ואנחנו ממלאים לא יותר מדי בבצק, בקרפים שהכנו. שמנו את המילוי, לא ממש בחלק התחתון של הקרפ, אלא שימו לב מעט למעלה. לא במרכז, אבל גם לא בחלק התחתון. אנחנו לוקחים מהתערובת מים קמח שהכנו שישמש כדבק, ומברישים את החלק העליון בלבד של הבצק. בשלב הקיפול אנחנו סוגרים את הקרפ מהצדדים פנימה, ומלמטה למעלה. כאשר עם האצבעות אנחנו נזרים באצבעות, לוודא שהמילוי נשאר בפנים, ושהבצק גם כן נשאר שלם ובפנים. וככה זה צריך לצאת לנו. שימו לב, סגור ואטום בצדדים, וכמובן שהפתח אטום גם כן. אנחנו נעשה ככה את כל שאר האגרולים.
אוקיי, חיממתי שמן קנולה במחבת, חיכיתי מספר דקות עד שהשמן ממש חם, ועכשיו אני שם בזהירות את האגרולים הממולאים. אוקיי, עכשיו כשזה מוכן ושחום מכל הצדדים, מוציאים את זה לקערה עם נייר סופג. אופציה שנייה היא לא לטגן את האגרולים, אלא לאפות אותם. מניחים אותם על התנור, על התבנית, סליחה. מרחתי שמן על נייר האפייה, והנחתי את האגרולים, ואותם אני אבריש שוב פעם בשמן, ואני אפה בתנור עד להשכמה. לחום של 220 מעלות, ברגע שהתנור חם אנחנו מכניסים את התבנית, לבערך רבע שעה עד 20 דקות או עד שזה שחום. האגרולים שיצאו מהתנור, ככה הם נראים, פריחים לא פחות. אופציה נהדרת להכין אותם. בתיאבון, תהנו. זה האגרול המוכן, תכף תשמעו עד כמה הוא קראנצ'י. קראנצ'י, נהדר, לא מורכב, הייתי אומר אפילו קל להכנה, שיהיה לכם בהצלחה, אתם הולכים להתמכר. ואם אהבתם את הסרטון ואתם מעוניינים במתכונים נוספים, אתם מוזמנים לשתף את המתכון כדי לקבל מתכונים אחרים נוספים בהמשך. תודה רבה ובתיאבון.